קלסי וסלדן, זה למעשה החמישייה הכי חזקה שיכול ברד גרינברג לעלות, והנה כבר נקודות ראשונות, שיתוף פעולה בין הפורוורדים, או בין הסנטר לפורוורד, לתחתית, אנחנו עוד לא נפרדים מהליגה הבחירה כל כך מהר. לוי, נמרוד לוי בזון. אתם את רוב הנקודות בצבע. גילינסקי מחתית עליה, מתפרצת בצד השני, שלושה מול שלושה. אנגולה רץ קדימה, משאיר את זה בפינה ללוי, שם את הרגליים במקום הנכון. נמרוד לוי עם 8 נקודות. אחרי מחלה ממושכת. כדורסל, 17-5 כתום. נמרוד לוי, 3-3. נמרוד לוי, 1.96 מטר. לוי, לוי לא מסוגל להחטיא. רוצה לקחת את עמית אבו לתוך הסל ולוקח, אבל את מיינסי הוא לא עובר. והנה מתפרצת לוי מתחת לסל פנוי, לוי יטביע. לוי במחצית ראשונה, אש. 16 נקודות. שוויון 6 ברבע הזה, כך שההפרש נשאר אותו הפרש. לוי ל3 היום זה מני. זה 5-5 מחוץ לקשת. שוויון 14 עד עכשיו. לוי עם הפוסט-אפ על בן יעקב. נמרוד לוי מראה לנו פה ארסנל של זריקות והכל בנונשלנט. את לא מתבלבל, נקודות עושה למחביר, יש לו כבר 14, אבל ללוי יש יותר. ללוי יש 23 נקודות. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל